I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Even your emotions have an echo in so much space. בדרך כלל באזור החגים מתגנבות לראש שלי מחשבות ותהיות, חשבון נפש, על מה עשיתי בשנה שעברה, מה אני מאחלת לעצמי בשנה הבאה. יש לי חבר, רייש, שם בדוי, שתמיד אומר לי, את משוגעת, את עם הליצנים שלך, החברים הליצנים שלך, המסיבות, החזרות, כל המחשבות. לפעמים אני הולכת הביתה ואני אומרת לעצמי, בוא'נה, אולי הוא צודק, אבל אני רוצה להראות לכם משהו. אני שואלת את עצמי, אני משוגעת? אני משוגעת? בואו איתי שנייה. אני רוצה להראות לכם משהו. זה גריל, זאת מעשנה, זה תנור חדש, זה טבון לפיצות, זה טבון ישן, זה הולך, זה בא במקום זה, זה בא במקום זה, פה הוא רוצה לשים קיור, לחבר פה איזה צינור מים, לסדר פה את הכל. בקיצור, אני משוגעת, אני משוגעת. בואו להראות לכם עוד משהו. לי בבית יש מקרר אחד קטן שבקושי הכל נכנס. לרייש, חבר שלי שם בדוי, יש שני מקררים שם, יש מקרר אחד בחוץ, יש מקרר אחד לגבינות, מקרר אחד לנקניקים, מקרר אחד ליין. זה בטמפרטורה כזאת, זה בטמפרטורה כזאת. כל אחד משהו אחר. אז אני שואלת אתכם, אני משוגעת? אני משוגעת? רוצה להראות לכם עוד משהו. כשאני רוצה לשתות קפה אצלי בבית, אני לוקחת כוס, סוכר, נס קפה, מים חמים, מוסיפה חלב, שותה. אצל רייש, חבר שלי, לא. הוא קונה את הקפה, הוא קולה אותו, הוא טוחן אותו, הוא מכניס אותו למכונה, ואז בסוף יש לנו את הקפה. אז אני שואלת את אתכם, אני משוגעת? אני משוגעת? אני רוצה להגיד לכם עוד משהו. כשאני רוצה להכין עוגה, אז אני מכינה עוגה, ואני בוחרת בדרך כלל את העוגה הזאת ששמים את הכל בתוך קערה אחת, מערבבים והופ לתנור. האישה של רייש רצתה להכין עוגה, היה צריך מרציפן, לא היה, לא בטבע טעם, לא בסופר, לא במכולת. אני הייתי אומרת, אין מרציפן, עוברים לעוגה אחרת. לא, רייש, אין מרציפן, אין כזה דבר. הוא מכין מרציפן, הוא חולט שקדים, הוא מקלף אותם, הוא מייבש אותם, הוא טוחן אותם עם סוכר, עם סירופ סוכר שהוא מכין עם קצת אמרטו, מערבב את הכל, ואז יוצא מרציפן. יש מרציפן ויש עוגה. אז אני שואלת אתכם, אני משוגעת? אני משוגעת? אז ברוח הזאת, אני רוצה לאחל שנה טובה לכל המשוגעים. Long live the Michiganess. יאללה, לכי, המשוגעת. מי שם